היה לי מישהו בשיעור, אני יושב, אל תקליט את זה, הילדת כבר? טוב, בסדר. עצור? לא, בסדר, היה לי מישהו בשיעור, עכשיו אני אומר, מה התחלה מרבטה בלי רעש, ההוא היה לו מבטיח של מרצדס, רצה להרשים אותי, כי לא נהיה איזה בחורה. כן, היה איזה, ישם, לא, אתם לא תאמינו מה, אני לפני זה, אני גם אמרתי, רבותיי, בלי רעשים, בלי זה, אני, גם יש לי בית קשב וריכוז, וגם הבית, שומעים את הרעשים ממש, זה עבודת נמלים לאורך. וישב מולי איזה אחד ככה בפוזה של כאילו, אתה יודע, הכל כזה, אתה יודע, כזה פול שרק. עזוב שזה מזויף. לא משנה. כן, ישב ככה מולי וככה עשה לי ככה, ככה וזה. עכשיו עושה לי ככה עם השרון, סופר גופי, עושה לי ככה. ועם המפתח, עושה ככה המפתח, וכל שנייה עושה ככה המפתח, ועושה ככה שאני... אני כאילו, אני מסתכל עליו כמה פעמים, לא רוצה להגיד להעיר לו, אז מסתכל עליו ככה, אני כזה, כאילו, אחי, כאילו, זה מפריע לי. והוא כזה, טק, מכניס את המפתח, טק, מוציא, מכניס את המפתח, טק, עכשיו, אתה יודע, מה רצה עבודי, כאילו, שזה מרצדס. מה זה? בסוף אני אומר לו, כפרה עליך, כפרה עליך, כאילו, חיים שלי וזה, הלאה, אתה... הוא הבין את הקטע, הוא עצר. בסוף שיצא מהשיעור, חיפש מונית. טוב, אילן צ'יק, אני מוכן? כן. יאללה, ערב טוב. אשדוד, קהל קדוש. ערב טוב. בעזר השם יתברך בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מיני דמתיו. אמן ואמן. כמו כן, גם את הקהל שרואה את השיעור הזה בבית, שבזכותכם, בזכות המשפחה, בזכות המזמינים, את המנגילה של התורה, אנחנו לא עוצרים. אפשר הרבה דברים לעצור. אפשר לעצור רכבים בדרך. אפשר לעשות סגרים, אפשר לסגור עלינו בבתים, אבל דבר אחד אפשר לעצור אותנו, זה ללמוד תורה, מצוות ומעשים טובים. והיום רציתי לבחור בשיעור, שהבנתי שזה גם יום שהוא אזכרה לעילוי נשמת. סבא שלי, רוז'ה. הסבא? רוז'ה. רוז'ה. פעד, בן? בן רן רינה. בן רן רינה. נשמתו עדן, אמן ואמן. אני בחרתי בנושא לא קל. דווקא מזווית קצת אחרת, במיוחד שאנחנו יושבים פה רק גברים, ובאמת, באמת חשוב לי שגם הגברים בבית שרואים וגם אנשים שרואות, ילמדו דווקא את הנושא הזה לא מהכיוון הפנאט או מהכיוון הקיצוני או מהכיוון של בובום, דווקא מהכיוון של היגיון. נכון, ספר... יש כמה ספרים אצלנו בתורה הקדושה שמביאים הרבה לנושא הזה. יש המון על הנושא הזה. אני דווקא כאן לא רוצה לדבר מאותן מקומות. דווקא מהמקום הזה של מה שאנחנו יודעים ומכירים ביום יום. דווקא המקום הזה שאני אשאל אתכם דווקא שאלות, אתם תענו לי מהמקום שאתם מכירים, ואתם ודאי לי שאתם תגידו לי, וואלה, איך לא חשבנו על זה מקודם? יכול להיות שמישהו עוקב, כמו שאמרת, שאתה כבר עוקב שנה אחרי השיעורים שלי, אז שמעת חלקים מסוימים. היום אני אסדר לך את זה יותר, גם לעצמי, בשיעור אחד שכולו, חלק אחד גדול על דבר שאולי דיברנו, כנראה דיברנו, ודאי דיברנו, לא בכזו, בכזו הסברה, לא בכזה היגיון, נכון, לא תמיד ההיגיון הוא הצודק, לא תמיד דבר שנמשך אליו הוא נכון להחזיק או להרגיש או לקיים אותו. אנחנו לא בהמות שאנחנו צריכים, רוצים, ואנחנו ישר טורפים ואוכלים. אנחנו יודעים, אנחנו בני אדם, אנחנו אנושיים. יש לנו בחירה להבדיל בין טוב ורע. אבל פה אני רוצה לדבר על נושא שיפתח לנו קצת את האופקים. השיעור הזה, באמת, מי שמכיר אותי, יש לי כבוד אדיר לנשים. מי שמכיר באמת את רונן שאולוב יודע, יש לי כבוד מופלג לנשים. בשבילי אישה היא קודש. בשבילי... אישה זה קודש קודשים. יש לי אמא, שתהיה בריאה, יש לי סבתא, יש לי דודות, אין לי אחיות, יש לי בנות, יש לי בני דודות, יש לי אחייניות. אני יודע שאישה זה הדבר הכי קדוש בעולם, הכי טהור בעולם. אבל עם זה, אני דווקא את השיעור הזה רוצה לכוון אליכם, אלינו, אל כולנו. מחר לבחירה של כל אחד ואחד מאיתנו, מי שבחר, מקווה שהוא בחר טוב, ומי שלא, מסכן, אכל אותה. אבל דווקא הייתה חשובה לי הקדמה הזו. אפשר לקחת את זה להם, איך מגדלים ילדות, בנות, איזו אישה מביאים,
אפשר להרחיב את זה להרבה נושאים. אני בנושא הזה כאן הערב רוצה להתייחס למה שקשור לבחירת אישה. בהרבה שיעורים שלי שהייתי במדרשיות, אז דיברתי לבנות איך לבחור גבר. ודווקא בשיעור הזה אני מאמין שצופים בזה גם נשים. אבל השיעור הזה הוא חס שלום לא כנגד הנשים, או כנגד אותם ששומעות, שזה לא בשבילהם, אבל בוא נגיד שהן שומעות. הן לא אמורות להיפגע אם הן כאלה, או יש להן את המינוס הזה, ההפך, הן אמורות לתקן. כי אם הן לא יתקנו היום, הן יפסידו בגלל זה מחר. כי על מינוס היום משלמים מחר, ולפעמים משלמים גם עם ריבית. אז אני מקווה שלא נגיע לריביות או למינוסים, וכבר עכשיו נכסה את החובות שיש לנו כלפי עצמנו, כי בסופו של דבר יש גירושים, לא מעט גירושים, המון גירושים, אין ספור גירושים, לצערי אחד משלוש זוגות מתגרשים. ואתה יודע, המכנה המשותף לכולם, בהתחלה כמעט כולם, 99.9% היו זוגות אוהבים. מה קרה שם? איזו אישה בוחרים? זו השאלה, זה גם השיעור שלנו. אז יש הרבה נושאים שצריכים להיות באישה, ודאי שאנחנו צריכים לעבוד על עצמנו, אבל כשאתה מסתכל על הצד השני, מה אני אמור לראות שם? מה הן אמורות לראות בכם? לימדתי ולא מעט, ואני גם אדבר בשיעורים הבאים אולי עלינו, כמה אנחנו צריכים להשתנות. מה בנו צריך לא להיות או כן להיות. אבל מחר אתה מחתן את הבן שלך, ואתה שומע שם כל זוג שני שלישי מתגרש. לא בא לך לספוג את זה בבית. אני יש לי שתי בנים שיהיו בריאים, אני אוהב אותם, אהבה גדולה. אני לא רוצה שמחר יתגרשו. אני יש נושא שהכנתי, שיניתי את השיעור שלי לערב. הנושא שהכנתי זה על אלה שכבר מתגרשים או יתגרשו, ואיך הם מורסים את הילדים. זה שיעור שקשה לי להכין אותו. כי אני כל יום נלחם על כמה זוגות לעשות שלום בית. זה לא פשוט לראות משפחה או זוג שהוא מתפרק. ופשוט, אתה יודע מה? כמה שזה לא פשוט לראות את זה, יותר קשה מלראות זוג שכבר מתגרש, זה את הילדים שמתפרקים בעקבות הגירושים. זה את הילדים שסובלים מכפשות הדדיות בין אבא ואמא. וזה את ההתאבדויות, את השיגונות, את ההכפשות, את השם רע, את הסטטוסים, את הפייס, את השם ירחם. הכנתי שיעור שקשה לדרוש אותו, אני אדרוש אותו בהמשך, אני מקווה אולי השבוע או שבוע הבא, אבל זה שיעור שאני חייב לדרוש אותו. יש שיעורים שקשה לדרוש אותם, אבל אין ברירה לדרוש אותם. אומר רבי נחמן לכותב מוהר"ן, לפעמים כדי לנקות את הביוף, כדי שימשיך לעבוד הסירקולציה, צריך לרדת, לשאוב, לקחת אותה, להוציא אותה, אתה מתלכלך. אני יודע, זה להתלכלך. אבל אין מה לעשות, מרבותינו התלכלכו כדי שהזרם יפעל והכל יעבוד כרגיל ויותר טוב וכדומה, אז אין מה לעשות. גם את השיעור הזה צריך לדרוש, במיוחד לאלה שעוברים את זה, או עומדים לעבור את זה, שעברו את זה הכי נקי, ואת ההורים כבר עוברים את זה, והלוואי שלא יעברו את זה. קהל קדוש, איך בוחרים משם? אומרים רבותינו, ונתחיל מהמדרש, אמר רבי יוחנן, אומר רבי יוחנן הקדוש, הלבוש שלי הוא הכבוד שלי. אמר רבי יוחנן, אם יש דבר שאני יודע שבזכותו יכבדו אותי, זה הלבוש שלי, המלבוש שלי. אומרת הגמרא, הלבוש של האדם זה בעצם מיהו הבן אדם. נכון, לפעמים הלבוש מטעה, לפעמים בן אדם מתלבש בצורה מסוימת ואתה לא מזהה מיהו, אבל לרוב הלבוש הוא לא מטעה, אלא הוא מראה ומגלה. לרוב, תראה, אפשר לקחת אותי, לחתוך אותי ולהוציא דברים מהקשרם ולהגיד, הוא לא, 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 בואו, שנייה. מי שלומד קצת מושגי, קצת ממושגי התורה והתלמוד והלימוד, יודע שבכל התורה יש מושג שנקרא כלל ויוצא מן הכלל. אני לוקח את הכלל. כשמדברים בשיעור על דבר מסוים, לא אומרים שכולם כאלה, חס ושלום. אנחנו אומרים הרוב כאלה. זאת אומרת, רוב הצבעים, הבגדים שאתם מלוכלכים בצבע, אמת? אני איתכם, זה שיעור ביחד. אם לא, תגידו לי לא. רוב האורחי דינים לבושים שחור לבן, רוב החרדים לבושים שחור לבן, רוב הרבנים יש להם ז'קט וכובע, רוב המצילים יש להם מכנס של אנדר ארמו קצר בלי חולצה. כן, לא, אני רוצה לזרום איתך בגלל שנייה אחת.
רוב הנשים האורחות דין, הן מתלבשות בצורה שאתה מזהה שזה איזה עורך הדין או איזה אשת הייטק או איזה, אתה מזהה אותם, נכון? בוא נגיד שרוב הרבניות יש להם כיסוי ראש וחצאית פליסה וכו', נכון? רוב, נכון? רוב, כן. זאת אומרת, אתה רואה שאני ואתה מקטלגים בן אדם מסוים לפי הלבוש שלו. כאילו לפי הלבוש שלו אני מזהה אותו. כשאני רואה אדם עם כובע צהוב בבניין, אני יודע, זה המהנדס או האדריכל או לא משנה מה הוא. אני מזהה אותו לפי הלבוש שלו. כשאני רואה אדם שיושב בשולחן והוא עם גורמט זהב, וזה זהב וגורמטים וזה, אז אני רואה אותו אח של אבי ביטר. כן, אני כאילו, אני מזהה אותו מאיזו אוכלוסייה הוא בא לי, נכון? ושהוא יושב בשולחן ויש מסביב שומרי ראש, הוא יושב עם פולשרקים וזה, ו... אבל הוא ככה כזה כבד בדיבור כזה וזה, אז אתה יודע, מלווברים, נכון? כאילו, נכון, ושאתה, נכון, אתה יודע, ואתה רואה עם את כל האלה, עם הטימקסים נוסעים ויורד לך עם הנייק החדשה של ה-C27 וזה, אז אתה אומר, טלגראס, כאילו, אתה יודע לזהות, נכון? כאילו, יודעים לזהות אותם, נכון? כאילו, נהג של ברינקס, אתה רואה את החולצה, אתה יודע, ברינקס, נכון? הבגד בוגד באדם, הוא מראה מי אדם, אמר רבי יוחנן, הכבוד שלי זה הלבוש שלי, שלבושו של האדם הוא הכבוד שלו. אומר המדרש, מאין לך שהביגוד שלך הוא הכבוד שלך. נכון, מבגד בוגדים בגדו. אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא הלביש אותו בביגוד. למה? נהיה לו דעת. מה כתוב לנו? יוסיף דעת, יוסיף מחוב. אדם שמוסיף דעת, מוסיף לו גם כאב. מה הכאב? אנחנו תכף ניגע בזה. אבל רק שתבין. אני חשוב לי שתבינו את העניין של הביגוד, שאתם הסכמתם איתי, וחשוב לי שנקדם צעד צעד כדי שנבין איזו אישה מלכתחילה בוחרים. או לפחות איזו אישה בבית מגדלים להיות אישה, את הבנות שלנו, אצלנו בבתים. אני אתן לכם דוגמה עכשיו הכי פשוטה. אומרת הגמרא, חוכמת המסכן בזויה. אני חשוב לי להוכיח את העניין של הבגדים. בשביל שנתקדם ותסכים, הוא חשוב לי להוכיח. מה זה חוכמת המסכן בזויה? בוא נניח שעכשיו יש אדם שהבגדים שלו מלוכלכים. והוא מלוכלך והבגדים שלו בלויים קרועים. והוא בא לדבר איתך חוכמות, אתה תקשיב לו? בינינו, אמיתי. עכשיו אדם נפגש איתך והוא כזה, כבגד קרוע, כזה מסכן, הוא כזה... הוא מסכן, הוא גם קרוע כזה, אין לו בגדים, והוא כזה הומלס נגיד, כן? הוא בא להגיד לך, אני רוצה ללמד אותך חוכמת חיים. אתה תקשיב לו? לא תקשיב לו. אתה תקשיב לו? למה תקשיב לו? יש תמיד ממה ללמוד, מכל בן אדם. להכיר את הבן אדם, רק שהוא פותח את הפה שלו. כן, אבל למה כן תקשיב לו? אתה אומר, אם הוא ילמד אותי עכשיו איך הוא להגיע למצב שהוא הגיע, אז אני אלמד לו להגיע למצב שהוא הגיע. כאילו, אני לא רוצה להיראות כמוהו. ואם הוא יסביר לי איך הוא הגיע לאן שהוא הגיע, ואני לא אעשה טעויות שהוא עשה אותם, אני לא אגיע לאן שהוא הגיע. זאת אומרת, הבנת מה הכוונה? זאת אומרת, אני לומד מטעויות של אחרים. אבל אם הוא ילמד אותי הצלחה, או ירצה ללמד אותי הצלחה, הוא לא יוכל ללמד אותי. למה? כי הוא נכשל. כי תראה לאן הוא הגיע. הוא לא יכול ללמד אותי. כך בן אדם שעכשיו יישב איתך איזה רב מסוים, ויש לו כתמים על החולצה. הוא אוכל גלידה ונוזל לו. הוא עכשיו מדבר איתך על חוכמות שלמה המלך. תאמין לי שפחות תקשיב לו. למה? כי חוכמת המסכן בזויה. אתה תקשיב לו כדי ללמוד מהטעויות שלו, אם הוא מסכן או בזוי. אבל אתה לא תיקח ממנו חוכמות כי היא בזויה בעיניך, כי אם הוא היה חכם, הוא לא היה מגיע לאן שהוא הגיע. זאת אומרת, מה מעיד על הביזיון שבו? הרוב שמעיד על הביזיון שבו זה הבגדים שלו. רבותינו רצו להוכיח את זה במדרש ואמרו שפעם אחד היה רב שישב עם 200 תלמידים. לימד את התורה בבוקר, נשיקות. רבנו, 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 עטרת ראשנו, רבנו, ברכנו, רבנו. אמר להם, ככה אוהבים אותי? נשקו לו את הגלימה, את השמלה. בערב הגיע אותו רבנו. רק היה לבוש בבגדים לא של רבנו. היה לבוש בחולצה, מכנס ג'ינס, נעליים של עבודה,
הפאות קשורות, כובע של נייק. נכנס לאירוע שהיה לאחד התלמידים, ושהוא נכנס, אף אחד לא קם בשבילו. מתיישב באיזה שולחן, אף אחד לא מתיישב לצידו. לא זיהו אותו. הוא נכנס לאולם, לא התייחסו אליו. הוא נכנס לשבת, לא כיבדו אותו. מה הוא עשה? הוא יצא. הלך להתלבש בבגדים של הרב. הוא נכנס בחזרה בבגדים של הרב, כולם רבנו, ימים עליהם, כולם דם דם דם, נשיקות כמו בבוקר. הוא התיישב בשולחן, והוא התחיל להכניס את המאכלים לתוך הבגדים. ככה, שק, שק, זיתים, שק, אורז, שק, שק. אמרו לו, רבנו, אתה בסדר כפרה? רבנו, אולי כבודו לא חש בטוב? אולי כבודו לא מרגיש בטוב? אמר להם, כבודו מרגיש מצוין. אז למה כבודו מאכיל את הלבוש? אמר להם, כי גיליתי לכם שאתם מכבדים בגדים, לא מכבדים בני אדם. אומר, נכנסתי אותו אחד מקודם רק עם ג'ינס וחולצה קצרה. ולא התייחסתם אליי, לא זיהיתם אותי אפילו. אבל עכשיו שחזרתי עם הבגדים של המלוכה, כולכם עמדתם בשבילי, ואני הבנתי שאותי לא מכבדים, את הלבוש שלי מכבדים. אומר רבי יוחנן, אם אתה רוצה שהתלמידים שלך יכבדו אותך, תמיד תתלבש מולם בדרגה שאתה רוצה שהם יקבלו אותך. מי שקצת למד קבלה, מי שקצת למד מוסר, אז בשביל לבטל את הגאווה, או שבשביל לבטל את הכבוד מהתלמידים שלך, אז אתה אמור להתנהג הכי פשוט שיש. בתור רב או בתור אדם גדול, התורה רוצה ממך, ככל שאתה יותר גדול, תקטין את עצמך. כמו משה רבנו. והאיש משה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. עכשיו היית מקדוש ברוך הוא. נו, בסדר, נו, אז מה, תרד למטה, תהיה קטן כמוהם. תחשיב את עצמך כלום. אומרים רבותינו, מי שקצת למד קבלה, קצת למד ספרים נכונים ללמוד, ידוע שאם עכשיו אני אשב מולך ככה, תקבל ממני. אבל אם אני עכשיו אלך יחפים להרחיל בגדים, אני אשים איזה כזה מכנס ענדה כזה ככה, אני יודע מה, זרה. וחולצה של, וחולצה של טומי. ואני אתחיל לדבר איתך תורה, אתה לא תקשיב לי. אתה לא תקבל ממני. זה הלבוש שלי. רבי יוחנן אומר, אני יודע שהלבוש שלי זה הכבוד שלי. מכבדים אותי לפי הלבוש שלי. אני רוצה שיקבלו ממני. איך? אני צריך לדעת להתלבש. אתם מסכימים עם זה? אני אומר לכם מניסיון. אחד הדברים שבאמת למדים רבותינו, חכמי המוסר, זה לפעמים תתבזה בפני התלמידים שלך. זאת אומרת, בא לך תלמיד שבת, נכון שבערב שבת צריך להתלבש לכבוד השבת, אבל מיד אחרי שהסתיימה כל הסעודה וזה, בבוקר תהיה לידו עם מכנס כזה, וחי בהם כתוב, לא מת בהם, שיהיה לך נוח. ותראה איך הוא מסתכל לך באיזה עין שאתה מתלבש מולו, כדרך של פשוט עם. יעני עכשיו אני לא רב, אני כמו חבר. האם הוא מכבד אותך באותה צורה? לא. לא. אומרים רבותינו, מפה אתה לומד, שגם רב לבחור תלמידים, הוא צריך כמה מבחנים להם. תלבש מולם בצורה פשוטה, תראה אם עדיין מכבדים אותך. הוא הפכת להיות עכשיו מולם, במקום הרב יצחק, הפכת להיות איציק. אם הפכת להיות מולם איציק, קודם כל תלמד, זה בגלל הבגדים שלך. ואם הוא קורא לך איציק, דע לך שהוא כבר לא התלמיד שלך. כי הוא לא מכבד אותך, הוא מכבד אותך לפי הביגוד שלך. יש הרבה תרגילים, לא ניכנס להם, במיוחד אלה שמתעסקים בדרשות, בזיכוי הרבים, במיוחד אלה כאלה שעברו מסלול רבנות, דיינות, הם כבר מורים ורבנים לאחרים, אז מלמדים אותם לא להתגאות, ואחד מהתרגילים לא להתגאות או לזהות מי אוהב אותך או מי מכבד אותך, זה שאתה אמור להחליף בגדים. ובזה שאתה מחליף בגדים, בוא נראה אם עדיין הוא מקבל ממך או מכבד אותך. אם כן, סימן שהוא מכבד אותך. אם לא, סימן שהוא מכבד את הבגדים שלך. ואחד עליו כזה נאמר, בוגד. למה? כי הוא בגד, בוגדים, בגדו. הוא מכבד אותך לפי הבגדים שלך. אם אין לך בגדים, הוא בוגד בך. לכן זה נקרא בגד, בוגדים, בגדו. אם בעלך אוהב אותך, בגלל שאת פרובוקטיבית, והוא נמשך לזה, והוא אוהב אותך ככה, והוא נמשך לביגוד שלך, ומחר את חוזרת בתשובה, הוא יכול פתאום להיגאל מך. למה? כי הוא היה נמשך לביגוד שלך, לצורת לבוש שלך. והפוך, אם אישה אוהבת את גבר ממותג,
ומלובש ולבוש וסוואטשרים וקפוצ'ונים וכל מיני. אומרת, וואו, הביגוד, אם היא נמשכת לביגוד שלך, ביום שחס ושלום תחזור בתשובה ותהיה שחור לבן, היא תראה בך פתאום כזה, היא יכולה. למה? כי בן אדם שנמשך לבגדים, יותר מלבני אדם יבגוד בהם, אבל שאתה נמשך לבן אדם יותר מלבגדים, לעולם לא תבגוד בו. כי לא משנה איך הוא יתלבש, אתה אוהב ונאמן לבן אדם, לא לבגדים שלו. אתם מסכימים מה שדיברנו עד עכשיו? מסכימים, אבל דווקא בדור הזה... מסכימים עם זה? דווקא בדור הזה זה בולט יותר מכולם. אמת? יותר מותגים, אמת לאמיתה, דווקא בדור הזה, זו השיחה הכי חשובה. עכשיו אני רוצה להתקדם עוד שלב. יאללה. אומרת התורה. אומרת התורה. כבודו של האדם נמצא גם במאכלו. זאת אומרת, כמה חשוב ערך צורת אכילה, כמות אכילה, מאוד חשוב. אבל גם פה נמדד האדם. אמרו רבותינו, שאם יהיה אדם יקר ערך ושווה ערך, שיתחיל להכניס מזונות לפיו מול אנשים שעומדים מולו, ערכו יפחת. רבותינו אומרים, אם אתה עכשיו במעמד גבוה, למשל אתה עכשיו ביבי נתניהו, אתה יושב איתו, ואתה שומע אותו, למשל אתה דוגמה, יש הבדל בין שומע אותו לבין אוכל איתו. כשתתחיל לאכול איתו, אתה תרגיש יותר חופשי איתו? אמת? למה? הצורת אכילה, מה גורם לאדם להרגיש פחות כבוד אליך, או באיזשהו דרגה חופשי יותר איתך, שהוא נפתח לו הפה שלו, אוכל מולך. פשוט. אתה יושב עם בן אדם, אילן, דבר איתו שעה, שעתיים, שלוש, בשבילך הוא מלך. ככל שתשב איתו יותר, תהיה פחות מלך בשבילו. אבל אם גם תתחיל לאכול מולו, כבר רגיש שאתה כבר נסח בכיתו. למה? האכילה, השולחן פותח. השולחן איפשהו פותח גם את הלב, גם את השפה, גם את השיח, גם את... הכבוד איפשהו יורד, במיוחד באכילה. לכן גם בזה, כמו בלבוש, שתדעו לכם, לימדו רבותינו, לפעמים תאכל עם ה... יש הרבה שאני לא רוצה להיכנס לזה, אבל זה לא, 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 לא שיעור לנו. אבל אנחנו מבינים ומסכימים שבעוד דבר, שגם בצורת האכילה, יש עניין שאתה אוכל עם בן אדם, אתה יותר חופשי איתו, וקצת יורד לך כזה ממנו, נכון? מרגיש אמת, נכון? זה מביא אותך ללבר הזה שאתה חופשי. אמת. רבותיי, אנחנו הסכמנו לפחות היום איתכם על עניין שהביגוד משפיע, על איך שאתה מסתכל כלפי, מעריך את האדם ומסתכל עליו, צורת האכילה, ועוד דבר, צורת הדיבור. אם אני אדבר איתך מעט, אתה תעריך אותי יותר. אבל אם אתחיל לדבר איתך הרבה, או אני אהיה איתך בקשר רציף, טלפונים, וואטסאפים, פתאום שיחות, זה, אני יותר זמין לך. מה זה יותר זמין לך? לא שאתה פחות רואה אותי ושומע אותי. אתה יותר שומע אותי מדבר איתך. אתה מתרגל, אתה יותר מעריך או פחות מעריך? פחות. פחות מעריך. אז הסכמנו חוץ מהלבוש ומהאכילה, שגם בשיחה ובדיבור יש פחות הערכה, נכון? אומרים רבותינו, ותוסיף לך, ודע לך, שמלבד הלבוש, הדיבור והאכילה, מה עוד לדעתכם הוא מאוד חשוב שיורד הערך שעושים אותו טיפה יותר, מה הוא? שינה. לא. לא, אמרנו, הלבוש מאוד משפיע, איך שאתה תתלבש, ככה אני אעריך. הצורת אכילה שלך, או בכלל אם תאכל איתי, אז אני פחות אעריך. הצורת דיבור, השיח הפרטי, שאתה כבר שלי, והשגתי אותך, הוא יותר, פחות הערכה. מה עוד, מה עוד, מה עוד, אני חייב... הליכה, פסיעה. מה, הליכה, אתה אומר, אוקיי, אוקיי, זה נושא אחר, אבל לא לזה כיוונתי. מה, מה עוד, מה עוד, מה עוד? מה עוד? המקום. אם אני עכשיו יש לי פגישה איתך, אני עושה לך שלום בית, ואני בא אליך הביתה. באתי אליך הביתה, זה נראה כזה שאני כזה באתי יד אליך, כאילו, וואה, מעמד, בא אליי. אבל אם אתה בא אליי, זה קצת יותר כזה, אני בא, ואני, הוא, לא אני מחכה לו, הוא מחכה לי. זה הבדל. מה עוד המקום? אם עכשיו, אני נפגש איתך, אתה מאוד אוהב אותי, אני נפגש איתך עכשיו במשרד שלי. או אני נפגש איתך עכשיו, לצורך העניין,
באיזה ספסל ככה בפארק. אתה תרגיש אותה הרגשה באותם, בשונה של המקומות? או הרגשה שונה בגלל המקומות? הרגשה שונה. אמת? אמת, מסכימים? זאת אומרת, הגענו גם למצב שגם מקום הוא משנה את הערכה, את הכבוד, את ה... אומרים רבותינו, וגם צורת הבושה. כשאתה מדבר עם האדם, הוא אומר לך, שמע לי, אני יודע מה אני אומר לך. אני יודע מה אני אומר לך, אני אומר לך, אני אומר לך. או שאתה יושב אדם ואומר לך, שמע, כפרה עליך, מניסיון, מניסיון תקשיב לי. אני לא יודע מה אני אומר לך, אני רק יודע מה מניסיון תקשיב לי. ממי תקבל יותר בכבוד? מזה שאומר לך, אני יודע מה אני אומר לך, או מזה שאומר לך, שמע לך, אם שתי מניסיון, אני לא רוצה שתהיה פרה. מזה שיותר מתבייש, יותר בצניעות. קל קדוש, שאתם הסכמתם איתי עכשיו עד הכל, שתראו איזה, נותן לכם איזה גול לחיבור. מקווה שתהיו, עד עכשיו הסכמנו הכל? אני לא אמרתי איזה משהו לא נכון, חס שלום, או הגזמתי. אתה שם בפינה של, של הקרן, מה אתה אומר? היה פה משהו כזה לא, אה? אמת או לא? אמת. אומרת הגמרא, ודע לך שאדם שונה מן הבהמה. בצורת מאכלו והכנתו, בדיבורו ובלבושו. גם בהליכתו, גם בבושתו. כלב יכול לעשות מעשה באמצע הרחוב עם הכלבה? ראינו לא מעט. כלב הולך על ארבע, בן אדם הולך על שתיים. ולחיות שהולכים על שתיים, הם הולכים על שתיים לא כמונו. הצורת הליכה שלהם היא שונה משלנו. חיה, בהמה שאוכלת, היא מבשלת לעצמה או שהיא אוכלת מכל מה שזז? אנחנו מבשלים לעצמנו. לנו יש בחירה מה לאכול ומה לא. בהמה מדברת, יש לה תקשור בצורה אחרת. אנחנו מדבר, אנחנו לא בהמות. הבהמה מתלבשת, היא לא מתלבשת. ואנחנו מתלבשים. יפה. גם בזה מסכים שיש בינינו הבדל בין הבהמה לבין האדם? כן. מסכימים. קהלת, בפרק א', פסוק י' ח', כותב קהלת שלמה המלך, עליו השלום, החכם מכל האדם, כותב, כי רוב חוכמה, רוב כעס, ויוסיף דעת, יוסיף מחוב. אומר קהלת, למה לפעמים אתה רואה אדם כעסן? לפעמים דע לך, זה לא כי הוא כעסן, זה מרוב שהוא חכם. לפעמים אתה רואה דרשנים בשיעורים, כועסים. אתה אומר, מה, אתה לא יכול לדבר יותר עדין, יותר רגוע. יש לך שיעורים שאתה מה זה מרגש. אתה גורם לי לבכות. אני יושב בבית עם דמעות. מה, אתה לא יכול כל זמן לרגש? כאילו, למה אתה כועס? לא מתאים לך, אתה בחור טוב, אני מכיר אותך. דע לך, השלמה הלך אומר, כי רוב חוכמה, רוב כעס. זה לא שאדם חכם, אבל שמתרבה החוכמה שלו, או מתמלא את החוכמה שלו, הוא גם מתחיל לכעוס יותר. כשאני לוקח כוס ורוצה להראות שהיא כועסת, מה אני אמור לעשות? להוריד מן המים? או לשפוך עליה הרבה מים? לשפוך בתוכה הרבה מים. אני רוצה לבטא כעס של כוס, שיוצא מן המשהו, כעס. איך אני מבטא את זה? שנכנס לה הרבה מים, נכון? ואז שנכנס הרבה מים, מה קורה? היא יוצאת, היא לא מסוגלת לקבל את זה יותר. ומראש שאתה מסוגל לקבל, היא כבר כועסת, היא שופכת את המים. אומר שלמה המלך, לאו דווקא שהוא חכם גאון, אבל שהוא מחדיר לעצמו רוב חוכמה, הוא מרבה חוכמה, עוד חוכמה, הוא גם יוצא מנו כעס. כי מרוב שאני יודע דברים שאתה לא יודע, ואני רואה אותך טועה, אני כבר כועס איך אתה עושה את זה. כי אני מבין מה שאתה לא הבנת שעשית. לכן אומר שלמה המלך, כי רוב חוכמה, רוב כעס, ויוסיף דעת, יוסיף מחוב. אתה רואה בן אדם שכואב לו עליך. אתה אומר לו, מה כואב לך עליך? אני בסדר, מה? אני כולה, מה? אחי רץ על הפס, מה זה? אני מפענן, אני אוכל פטריות, אחי, כפר עד איזה פטרה, זיות, אני, זה כל פטריה הולנדית. אתה כואב לך עליו, אתה כואב עליו. אומר לך, מה כואב? כואב לי עליך שאתה כזה סחי. אני כואב לי עליך שאתה כזה, בוא תתאם, תרביץ אחד, כך שחת, אתה לא בור כפר עליך, רבנו אתה מיושן, בוא תקדם, יש קדמה, גלגל לך אחד כפר, אני אומר לו כפר, אתה גמור, אני גמור, אתה גמור, אתה נראה שאתה בסדר, אתה גמור, אני בסדר.
אם אנחנו בסדר גמור, אז אני פה בסדר, אתה גמור, אבנו, מחר פה אני... עכשיו אתה כואב, מה אתה כואב עליי? אני כואב עליך! אני אומר, אני בוכה עליך, אומר לך, אני בוכה עליך! עכשיו, למה אני בוכה עליו? כי הטמבל הזה לא מבין מה שאני מבין עליו. אני מבין שהוא גמור. והוא חושב שהוא בסדר. אז יוסיף דעת, יוסיף מחוב! ילד קטן ערום עושה ככה את הצרכים שלו. פתאום מחליפים לו טיטול והוא בנטה. הוא מתבייש, הוא מבסוט! למה הוא מבסוט? כי אין דעת! עכשיו אדם מבוגר, רק תופסים אותו בצד, עושה את הצרכים על איזה עץ, ומישהו עובר לדעות, הוא פתאום כזה... כאילו הוא עושה כלום, הוא מתבייש, יראו אותי, לא אותי! כך ילדה קטנה, מורידה את הבגדים, מסתכלת בבית ככה, ואומרים, מה זה? אישה מבוגרת חושבת דבר כזה? למה היא לא תעשה את זה? יש לה דעת? מוסיף דעת? כל העניין שאדם יש לו דעת, אז נהיה לו חוכמה, נהיה לו כאב. איך הייתי מסוגל? סיפרה לי איזה מישהי בשיעורים אחד האחרונים, אומרת לי, נסעתי בדרך מבאר שבע לכיוון אשדוד. והיא אומרת לי, הרב, אתה לא מבין, ישבתי באוטו והתחלתי לבכות. איך עשיתי את זה לקדוש ברוך הוא שגברים נגעו בי? איך עשיתי את זה שמחר חס ושלום אני אעבור ברחוב ואני אראה מישהו שאי פעם נגע בי? איך הייתי מסוגלת שמישהו יגע בי? איך עשיתי את זה להשם יתברך? איך עשיתי את זה? אני כל כך מתביישת, אומרת, התחלתי לבכות. אמרתי לה, למה? כי מוסיף דעת, מוסיף מחוב. התחיל לחוב לך כי התחלת להבין מה עשית. איך מתחילים להבין שיש דעת? רבותיי, גם את השלב הזה איתכם, ברוך השם, גם איתכם, את השלב החשוב הזה, עברנו בשלום. עכשיו לחצי השני של השיעור. איך בוחרים אישה? אנחנו התחלנו מזה. רק עשיתי לכם הקדמה יפה מקצת משלמה המלך, קצת מרבי יוחנן, קצת מהמדרש, קצת מהמציאות, קצת הרבה. עכשיו אני רוצה לעבור לחלק האומנותי, לחצי השני החשוב של השיעור. איך אני בוחר אישה? קהל קדוש, תענו לי אתם, וזה מה שכוונתי להגיד, אני אתן לכם שאלה שאולי קצת לא נעימה לשמוע, אבל בשאלה הזו דווקא אני רוצה לשתף אתכם, ואתם תענו לי בכנות. כולנו היינו חילונים מתישהו, אנחנו עד היום מתחזקים, כולל אני מתחזק, משתדל, וכולנו מתישהו ראינו סרטים, לא דווקא היינו, למשל, ברוך השם, לא הייתי אף פעם במקומות כאלה, למרות שהייתי חילוני גמור, גמור לגמרי, אבל אף לא הייתי מקומות כאלה, ברוך השם, ברוך השם. אבל מסרטים שראינו, אתם יודעים, שרוצים להציג אישה שעובדת בנערת זה, או שבבית זה, או שעומדת בצומת של זה. אז רק תענו לי אתם, לא אני. איך היא מתלבשת? צנוע או חשוף? חשוף. חשוף? בטוחים? למה היא מתלבשת חשוף? כי מה היא רוצה להציג שהיא עובדת או שייכת לתחום, אה? ופה באים רבותינו ואומרים, וכך לגבי בחירת אישה, שאישה מתלבשת לפי מעמדה. זאת אומרת, היא מתלבשת לפי מה שהיא רוצה להעמיד את עצמה במקום הזה. זאת אומרת, אישה שרוצה שיביטו עליה שהיא יפה, אז... או שיסתכלו עליה, או יבעטו בה, או יהיו בואים בה, אחרי שאתה בואה בה, אחר כך אתה בועד בה. אבל לא משנה, בכללי, אישה כזו, כדי שיביטו בה, או ירצו בה, או יחשקו בה, או לא יודע, יתחילו איתה, או יפלרטטו איתה, או מה היא עושה? היא מצטנעת, או פחות מתלבשת, אם בכלל? פחות מתלבשת. זאת אומרת, השלב הראשון שאומרים רבותינו, שגבר בוחר אישה לחיים, יבחר את מלבושה של אותה אישה. יבחר איך היא מתלבשת, וכך נאמר, איך מתלבשת ולאן הולכת, איך מדברת ואיך אוכלת, ממה מתביישת וכמה מכובדת. זה שישה דברים שזה יסודות של האישה. איך את מתלבשת? אם את מתלבשת בצורה לא צנועה, זאת אומרת, כמו שעכשיו יעדתם שלא צנועה, היא מתלבשת שהיא עובדת במקומות כאלה, אז את אומרת ש... אין לה את הכבוד העצמי שלה. אנחנו בתור גברים יודעים שאנחנו מסתכלים על אישה, שאישה, אותה אישה, מתלבשת צנוע, ומולה יש אישה שמתלבשת בדיוק אותם פנים, אותו צורות גוף, אבל ממולה אחותה התאומה הסיאמית, היא מתלבשת בשונה ממנה. בתור גבר,
שרואה שתי נשים דומות, רק זאת עם לבוש מינימלי, וזאת לבוש מקסימלי. זאת אומרת, שאני אומר מקסימלי, זה חצאית עד הרצפה, לא צמודה לגוף שלא מבליטה את האיברים. זה חולצה רחבה שלא מבליטה את האיברים. זה חולצה ארוכה שלא חושפת את השוק או את האיברים, או את המרפק או את היד, או את המקומות האסורים. זה השיער שהוא לא פזור, צבוע ומנופח, אלא אסוף. נעליים שהם לא עקבים של 40 סנטים, אלא נעלי בובה, שטוח, נסיכה, בת ישראל קדושה. כשאתה מסתכל על זה, ואתה מסתכל על אישה, אפילו על הפנים שלה, אחת עם אודם אדום, והשנייה בלי אודם. מה יותר מושך? אודם אדום או זאת בלי אודם? אותה שפתיים. מה מושך אותנו הגברים יותר? אודם. אודם. מה מוריד מאיתנו את הערך כלפי היותר? זאת אומרת, לא מעריך, אנחנו מסתכלים עליה בצורה שונה. זאת אומרת, מסתכלים עליה בצורה של בשר ודם. זאת עם האודם או זאת בלי האודם? בלי האודם. זאת אומרת, כולם פה מבינים שהלבוש של האדם הוא בעצם מה שגורם לו בסוף לבגוד באדם. אין בעצמו, אין במי שנמצא איתו. זאת אומרת, אם אשתך מחר תלך למקום עבודה, לא משנה כרי, לא נכנס כרי לזה מקום עבודה, שזה גם השלב הבא. אם אשתך מחר תלך למקום עבודה ראשית, שהיא לבושה, אין ביגוד חשוף, אין צורת איברים, אין קצר, אין שקוף, בלי עוד דמים, לא שיער פזור, אסוף. קודם כל הלבוש שלה. דע לך שרוב האחוזים שאף אחד לא יתחיל איתה, לא יפלרטט איתה, לא יתקרב אליה, לא ינסה לשבש לה, לא ינסה לשבש אותה. למה? כי הוא מכבד אותה לפי הלבוש שלה. הוא עושה לה כבוד לפי הלבוש שלה. אתם מיידתם בתחילת השיעור על כל זה. שתם מיידתם על הרב שנקבל או לא. אתם מיידתם על הלבוש של כל אחד, איך הוא מייצג את עצמו. ואתם גם מיידתם שאחד שמתלבש את פרובוקטיבי, לרוב רואים את זה בסרטים שהיא עובדת במקומות לא מקומות, לא צנועים. זאת אומרת, על אחת כמה וכמה שאישה מתלבשת ככה ולא עובדת, היא בסופו של דבר אולי לא עובדת, אולי מזה לא מתפרנסת מהלבוש שלה, או מהגוף שלה. אבל בעצם היא נותנת שיחשבו עליה את מה שחושבים על זאת שעובדת שם ומתפרנסת משם. כי הלבוש שלך הוא זה מה שעושה אותך. הוא מה שמייצג את מי שאת. וככה כותב הגאון מבילנה, לבושה של האישה הוא בושתה. לכן כתוב עוז והדר לבושה. שאישה מתלבשת בעוז, עזה, מסתכלים עליי, בהדר, בהידור, לבושה. אומר הגאון מבילנה, עוז והדר, לבושה. לבושה אותיות, לא בושה. היא לא תתבייש. כי אותה אחת אם הייתה באה לעבודה, אותה אישה. עם ביגוד מינימלי, מיני, עקבים, חולצת בטן, צמוד, פתוח. אותה אישה. הבוס שלה, המעביד שלה, הפועלים שלה, העובדים שלה, הסגן, המנהל. לא משנה מי. הוא כבר לא היה מכבד אותה כמו את הזאת הקודמת שהיא. הוא כבר היה מדבר איתה ומסתכל על האיברים שלה. הוא כבר היה מדבר איתה ופחות מכבד אותה. הוא כבר היה בעצם בוגד בה. למה? בגלל הבגדים שלה. קח אותה, קח אותך, כל גבר פה. בין המבוגרים, הבוגרים שיושבים פה, בין הצעירים יותר. אתם בתור, אני בתור גבר, אתם בתור גברים. כשאנחנו רואים אישה צנועה מכובדת בלבוש שלה, אנחנו בתור גברים מכבדים אותה. אנחנו בתור גברים עושים לה כבוד. אנחנו בתור גברים נותנים לה את הכבוד שהיא השיגה בביגוד שלה. אז דבר ראשון שגבר יעשה שהוא מביא אישה, שקודם כל יביא אישה שהיא לבושה. תראה אישה יורדת לבריכה. אוטומטית היא לא מתלבשת. הולכת לחוף הים, אוטומטית היא לא מתלבשת. למה? כי המקום השני, אומרים רבותינו, איך מתלבשת ולאן הולכת. אם היא נמשכת למקומות כמו ים מעורב או לבריכות, למקומות כמו ברים, פאבים, דיסקוטקים, זאת האישה שאתה מביא. אני רוצה להגיד לך שלמקומות שעכשיו הזכרתי, חוף ים מעורב, בריכה מעורבת, ברים, דיסקוטקים, פאבים, ומקומות כאלה שהזכרתי, אף אישה לא הולכת שם צנוע. לא תראה שם אישה,
עם כיסוי על הראש, לא תראה אישה עם חולצה צנועה. רוב הנשים שהולכות למקומות האלה, הן הולכות לא לבושות. אז תוסיף על הביגוד שלה, תוסיף את המקום שלך אליו, מה שדיברנו מקודם על מקום, אתה מסכים איתי שאם אתה תכיר אישה פה בבית, פה בבית, תשב איתה, תכיר אותה, סתם בדודה של חבר, או שתכיר אותה בבר, אתה מסכים איתי שבמקום שהכרת אותה, יש שוני בערך שתייחס אליה? פה אתה מתייחס אליה, הבית של אחי, של חבר שלי, יש לי כבוד אליה. בבר איך אתה מתייחס אליה? כאל אחת שבאה לשתות, לרקוד, לעוף. היא באה לחפש לו כנראה את מה שגם אני חיפשתי. אתה מבין כמה המקום משמעותי? את זה אנשים לפעמים לא חושבים, לא מבינים. אחר כך הוא מכיר אותה באיזה דיסקוטיק, באיזה בר שטויה, מרים אותה עם משפחתל מהרצפה, מפסות עליה, מרים אותה, ואחר כך היא זאת שמפילה אותו. כי כמו שאתה הרמת אותה, גם אחר יבוא וירים אותה. כי במקום שאתה מצאת אותה, ימצא אותה מחר מישהו אחר. מה חשבת? שאתה מכיר אישה בבריכה, והיא נמשכת דרך לבריכה, אז כמו שאתה נדלקת עליה, עוד 1,000 ידלקו עליה. כמו שאתה הסתכלת עליה, עוד 1,000 מסתכלים עליה. ולא אכפת לך שמסתכלים על אשתך? זאת אומרת שאתה בגבול, מה זה גבול? אתה גרוע מבהמה. אישה צריך לדעת. אחרי שאתה בוחן איך היא לבושה, איך צורת לבושתה, תלמד גם את מקומה שאליה היא נמשכת ללכת. אישה שנמשכת ללכת למקומות מסוימים, דע לך לשם היא נמשכת. אם אני נמשך את משחק כדורגל, אני אוהב כדורגל, נכון? אם אני עכשיו נמשך אני נמשך לנסוע לקייב, אז אני נמשך ללכת לקייב. אבל יש הבדל בין קייב לאומן. זאת אומרת, לאומן אני רוצה להשתתח על קיבות צדיקים. בקייב זה להשתתח על צדיקות, כן? כאילו, אתה מבין שהמקום שלו אני אסע, זה שוני לאן אני נוסע. אישה שהולכת עכשיו לבר, היא לא הולכת לבר לשחק דומינו או רמי. היא הולכת לשתות, לרקוד, לראות, ושיראו אותה. ורוב הנשים שהולכות לבר, סליחה, הן לא שהן לא לבושות או שלבושות, הן פשוט לא לבושות בכלל. כי זה המקום שאליו היא הלכה. אז שגבר מחר בוחר אישה, קודם כל תבדוק, לא רק איך היא מתלבשת, גם לאן היא נמשכת ללכת. ואתה יודע, לפעמים אני אומר, השיעור הזה אולי הוא גם לנשים. שאנשים יקשיבו ויגידו, רגע, באמת זה נכון, הרי אני הולכת לשם, כאילו, מה אני עושה שם? כאילו, אני הולכת לשם, סימן שמה אני מחפשת שם? או בעצם, מה אני אמצא שם? כי גם אם אתה הולך לחפש אישה במועדון, סימן שאתה ברמה של המועדונים. סימן שהיא כל כך מטומטמת, שמחר הרי מצאת אותה שם, ואתה תמשיך ללכת לשם, בלעדי אתה תמצא אחרת שם, למרות שהיא כבר שלך. ממשיכה התורה ואומרת איך מתלבשת, לאן הולכת, איך מדברת. אמרנו שהדיבור, הדיבור הוא מוריד את הערך, הוא מעלה את הערך. זאת אומרת, אם אישה תדבר מעט, אז הערך שלה שמור. אם היא תדבר חכם, הערך שלה עליון. ואם היא תדבר המון ושטויות, הערך שלה ירד בפניך. לא רק הדיבור שלה, אלא גם צורת הדיבור שלה. שים לב שיש נשים שמדברות ממש ב... מזלזלות בך בדיבור. אישה שמזלזלת בדיבור בך, או מתחכמת, או תחמנית, או אישה שמתנסה להתעלות עליך, או לרמוס אותך בדיבור, או יש לה דיבור גס, תיזהר מזה. רוב אנשים שהדיבור שלהם הוא גס, רוב אנשים שהדיבור שלהם הוא בטון של איכס, בסוף אתה מגלה כמה איכסה יש בבן אדם הזה. למה? כי השפה שאישה מדברת, זה בסופו של דבר מישהי. הגמרא אומרת, קולמוס הלב זה הלשון. הלב לא יכול לדבר. מה מדבר את מה שבלב? הלשון. מה מוציא את הפנימיות החוצה? הפה של האדם. אתה יודע, אמרתי את זה בהרבה שיעורים שלי. דרך פעם היו בוחנים איזה אישה לקחת, היו עושים סקנדלים במדרשיות של אנשים, בנות 18, 19, 20 לפני שידוכים, היו מרימים איזה סקנדל, היו מאשימים זאת, בכוונה היו עושים את זה, לוקחים איזה 5 מתוך 50, ומאשימות זאת, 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 ומה פתאום נשבע? פתאום אתה רואה בהמות,
נה, נראה לך, ודה, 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 ביי, ביי, ביי. היה עומד רב בחוץ, והיה רואה את כל המבה, ודה, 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 אמר, אלה, יש להם עוד הרבה עבודה. היה רואה את זאת שיושבת בחוץ ואומרת, זה לא אני, באמת שזה לא אני, אני, השם תעשה פה שלום, ושותקת, היה אומר, זה לבן שלי. זה לבן שלי. אם היא אמורה להיות חלק מהסקנדל והיא שותקת, זה שיהיה לה מחר סקנדל בבית, זאת תשתוק. יש לי חידוש יפה בשבילכם. הגמרא מביאה משולש של מחלוקת על מתי מגרשים אישה. אמרו, בית הלל, בית שמאי ורבי עקיבא. אלה אמרו ככה, אלה אמרו אלה ככה, אלה אמרו ככה. מה הם אמרו? זה אמר, רבי עקיבא אמר, את האמרה שלו, בית שמאי אמרו את האמרה שלהם, הלל אמר את האמרה שלו, מה הם אמרו? אמרו ככה, מתי מגרשים אישה כאשר זנתה? עשתה מעשה של זנות, מגרשים אותה. הגיוני, נכון? אישה עשתה טעות כזאת, מגרשים אותה. האמרה השנייה מה היא? הקדיחה תבשילה. מה זה הקדיחה תבשילה? שמה לבעלה פרגיות על במחוות, או שמה לו עכשיו חמין על הסיר, והחמין נשרף. אומרים רבותינו, מגרשים אותה. בא בית הלל ואומר, מצא נאה ממנה, מגרש אותה. אומר בית הלל, מצא יפה ממנו, אומר לה, את גורשת. רגע, לא, לא, כי הם לא שמעו עד הסוף, כי הם לא שמעו עד הסוף, והם לא שמעו עד הסוף. אז אני אתחיל מבית הלל שהם לא יברחו לי עכשיו, רגע, נשים, שנייה. למה הלל אומר, מצא נאה ממנה? תחשבו שעכשיו כל הנשים שגרושות היו רק לפי בית שמאי. תחשבו עכשיו בית שמאי אמר, מי שזנתה מגרשים אותה, וכל, אין רבי עקיבא ואין בית הלל, אין. זאת אומרת, כל אישה בחוץ גרושה, מה היית אומר עליה, שמה היא עשתה? זנתה. אתה מכיר נשים שהתגרשו כי הם לא זנו? אני מכיר. אז בא רבי עקיבא ואומר, הקדיחה תבשילה. הלל אומר, מצא נאה ממנה. למה? הוא אומר שאם מחר תראה אישה שגירשו אותה, בעלה גירש אותה, שמהרחמנות עליה, לא תגיד ברור שהיא זנתה. לא, יהיה לך שתי אופציות אחרות להגיד, מסכנה, לא הכינה לו אוכל. מסכנה לא בשלה לו טוב, מסכנה הוא, מסכנה, הוא כל פעם היה טען אותה לאוכל שלה, אז גירש אותה, או איזה כלב, מצא יותר יפה ממנה, גירש אותה. לא יאשימו אותה, תראה כמה רבותינו חסו על נשים. אבל פה אתה מאשים רק אותה. לא, הפוך. לא היית מספיק נעה, או שהיא זאת. לא, לא, הפוך, אישה מחר שגרושה, אישה מחר שגרושה, במקום שתחשוב על נשים היא גרושה, סימן שהיא עשתה טעות. אז אתה מרחם עליה, למה? כי אתה אומר, יש עוד שתי אופציות שגירשו אותה. מה האופציות? שהוא מצא יותר יפה ממנה. כאילו בעיניו יותר יפה ממנה מסכנה, ככה, תראה איזה אישה יפה היא. ככה הוא זרק אותה. אז היא לא אשמה, אז הוא אשם. או שהכינה לו אוכל, יש כאלה שלא. אמר לי מישהו שהוא רבנו, אני יכול לגרש אותה גם אם לא מכינה בכלל? אז היא לא יודעת, אל תסבך אותי עם אנשים כפרה עליך, אל תסבך אותי. הוא אומר, לא, למה אשתי בכלל לא מכינה? אבל יש לי חידוש יפה. אבל הבנת כאילו כמה רבותינו חסים על כבוד האישה, כבוד האדם? שאם מחר אישה גרושה, שלא יגידו שיש אופציה אחת שבגלל זה היא גרושה. יש עוד אופציות מטומטמות כביכול, כביכול, שהיא לא אשמה בהן פשוט. אבל יש לי חידוש יפה. למה רבי עקיבא אומר, הקדיחה תבשילה? רבי עקיבא אומר דווקא, חכמי המוסר רואים דווקא אם הקדיחה תבשילה, יש לה אשמה באיזה שהוא גירש אותה. נשרף לה האוכל, ואומר רבי עקיבא, בגלל שנשרף לה האוכל, הוא גירש אותה. אומר רבי עקיבא, אומרים המדרש, בן יעקב מובא, שאם הוא גירש אותה, סימן שיש לה חלק בזה. מה החלק שלה? שימו לב. איש ואישה זכו שכינה ביניהם. לא זכו אש אוכלתם. מה זה אש אוכלתם? במילה איש ובמילה אישה, איזו אותיות יש? אש. בו ואש בה. איש, יש לו תיוד באמצע. אם נכנס לו היוד של הקדוש ברוך הוא באמצע, אז הוא נרגע. האש מתחבא. אישה, היא צריכה גם את היוד וגם את ההי. ההי, זה יש לאישה, אין לאיש.
למה? כי אישה גם היו באמצע מחבה לה את האש. אבל מה שאמור לחבות לה לגמרי את האש, זה ההי. ההי זה אות היחידה שהלשון לא זזה בה. א' צריך לשון, ב' ג' ד' ו' צריך לשון, ה' לא צריך לשון. אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, הקדיחה תבשילה, ראית שיש לך שריפה בבית, ראית שהבית הוא מתחמם, את מתחממת, ראית שהבית הולך להישרף לך בוויכוח. תרגי, תוציא את הסיר, סגרי את הפה. די, חלס. תגידי לעצמך, טוב, די מה? אתה צודק. עזוב. אל תשרפי את התבשיל. אחרת, מרוב שזה יתחמם, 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 ובער, שרפת, נגמר, זה גירושים. למה? יש נשים. דע לך, אני יושב עם הרבה נשים. הן כועסות עליי שאני אומר להם את זה בהתחלה. ממש כועסות. אומרים לי, מה? ומה הוא? אומר, בוא אני אטפל, עזבי אותו. אבל את, תקשיבי לי. מה שאישה יכולה להרוס בפה, שום אישה מבחוץ לא תהרוס לך אותו. מה שאישה יכולה להרוס בפה שלה, אף אחד לא יכול להרוס. גם גבר, כן? אבל אישה קיבלה את ההי, ההי זה הלשון שלה שלא זזה. די לך, תהית אישה זכו, אם היית יודעת את הלשון, לא רוצה. תהיה לך, קשה לשמוע את זה. אבל מי שרוצה שלום בית, יודעת שזה זה המפתח לזה. אומרת הגמרא, הקדיחה תבשילה. לא הוא הקדיח, היא הקדיחה. כי לאישה יש כוח לעצור, להגיד לו, אי, שמע, אתה יודע מה, עצור. כנסי לחדר, תבכי. כנסי לחדר, תצטערי. כנסי לחדר, תפללי. תראי לו שאת בצער. די לך, אם הוא בן אדם, הוא יעצור. אם לא בן אדם, תעיפי אותו כבר לפני התבשיל בכלל. אין לו מקום אצלך. אוי ואבוי, גבר שלו, אוי ואבוי. אבל אישה יש לה את הכוח לעצור. לכן, אם לא יודעת לעצור באמצע, והמשך, טה-טה-טה, שונאת אותך, לא סובלת אותך, טה-טה-טה, אתה לא גבר, אתה, תהרוס אותך בשנייה. מה זה? גומרת אותך. ואני לא רוצה אותך. וואלה, אני עוד לא זה. ומה עשית בשבילי? לא עשית בשבילי כלום. אתה יודע, אישה כזאת, אתה לא יכול, אתה לא יכול להתעדר. היא גומרת אותך. היא שורפת אותך. היא שרפה אותך. אבל 90% מהאנשים הם ככה. זאת אומרת, אתה צריך להיות דרגה אחת. דע לך, אנשים צריכות לשמוע את זה ולשמוח שאני אומר את זה. למה? כי אם היא תקשיב לזה ותיישם את זה, אני לא אומר שהיא אשמה. הרי היא עשתה דבר טוב, היא עשתה תפשיל לבעלה. היא עשתה דבר טוב. קורה דין ודברים בבית בין גבר לאישה. רק מה? לך יש את הכוח להוציא את התפשיל בזמן. להגיד טוב חלס, הוא הולך להישרף, הוא עכשיו פיקס, הוא לאכול אותו. כי הרי ידוע שאין אהבה בלי מריבה. לפעמים שאתה מגיע למצב עם אשתך, שאתה כבר מתרגל אליה והתרגלת אליה, וכבר אתה יודע, קצת דוח את האהבה, פתאום יש איזה ריב, איזה מחלוקת. והמחלוקת זה חלק שמת. ופתאום בזכות המחלוקת, פתאום מת לך הרגל, פתאום אתה מתגעגע, אתה אוהב, אתה תאמין, כאילו, המריבה היא לא פעם ולא פעמיים מולידה אהבה. היא גורמת לך, מה, זהו, אנחנו ברוגז? טוב, אני אוהב אותה, כאילו, מה, חלס, כאילו, בואו. פתאום נולדה אהבה, יש לך אהבה מחדש. אבל אם לא תעצור את המריבה בזמן, זה הקדיחה תבשילה. שרף את הבית. וזה אישה צריכה לשמוח ששומעת את זה, שיש לה את הכוח להציל את הבית שלה. כי אחר כך הם נפגעות, למה אתה אומר את זה? אנחנו לא אשמות, כאילו, לא, לא אשמה, כפרה, לא רוצה שאת אשמה. רק אמרתי שלך יש את הזכות להציל את השלום בית שלך, שתסגרי את הלשון שלך, תסגרי. ואז מה עשית? אולי את כועסת על רונן שאמר את זה, אבל התורה הצילה אותך שבזכות הלשון שלך לא תקדיחי את התבשיל שלך. ותצילי את המאכל, יהיה לך טעים לאכול עם בעלך. רק תוציא את זה מהאש. זהו. צריכה להודות לי, לתורה, לא לי. לא לי כוס אליי. אז אם בחרתם אישה שמתלבשת צנוע, הולכת למקומות צנועים, מדברת בצניעות, וגם אוכלת בצניעות. אני ישבתי, אני לא אשכח את זה, ישבתי מול זוג, ישבתי אני והמשפחה שלי, וישבו זוג מולי. כאילו, מה זה מולי? מצד ימין ישבה ככה מולי, ואני שמתי לב, אתה יודע, בשולחן כולם ככה יושבים, ושמתי לב שזאת לא אוכלת. אני קלטתי את זה, אמרתי לו, פלוני, שמתי לב שככה, אשתך לא אכלה. אז אומר לי, הרב, היא מתביישת לאכול מולך, או מתביישת לאכול פה. מה יודע לך היה? היא מתביישה לאכול מולי, או מתביישה לאכול פה, יודע לך שזכית באישה. כי
אחד הדברים שאנחנו מלמדים, שאתה יוצא לדייט או לשידוך, איך שזה לא יהיה, אז לאישה זה מתכונת לדעת את זה עכשיו לנו, כאילו אני מוכר להם פה איזה קלף, זה קלף מנצח. אתה מזמין לאוכל ואת עורך היא אוכלת. ואם אתה רואה אותו אוכלת במהר, ככה גס כזה, יש מה, תביא, מה, תן את הלחם, תן את הלחם. כזה, אתה פתאום רואה את האישה מתנהגת רק כאילו, שמה, כאילו זה... כאילו, המלצר, תביא לך כינוח, תעשה לי חשבון כפרה עליך, סיימנו את הדייט, אני כבר על זה. כאילו, אישה ש... אתם מסכים איתי? אתם בתור גברים. אתם יושבים נשים לאכול. אתם מסכים איתי שאם היא אוכלת כזה בצניעות, בכבוד, כזה ביס ביס, לאט לאט, כזה מתבייש, טוב תאכלי, כזה לא, לא נעים לי, כזה... אתה מחבל אותה, נכון? ויש כזה אישה שאוכלת כזה, פתאום נתקע לה פטרוזיליה פה בשן, לא נעים כזה, נכון? אתם יודעים שהאכילה היא נותנת לנו, זה אמת או לא? אמת. אמת או לא? צורת האכילה של האישה, זה הכבוד שלה או לא? מה זה? אני אומר לך, אני ישבתי בשולחנות של אנשים, ראיתי אישה אוכלת, מה אני מת על זה? מה, תביד, מה זה, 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 אתה רואה בצורת האכילה שלה, אתה אומר, פרה אוכלת. כאילו, תביא לה סבין. זה ספק. כן. אני אומר לך, ישבתי מול נשים רעבות מתות, חיכו לסעודה הזאת. איך שהם ראו שיש גבר שיושב מולם, הם פשוט טעמו בקטנה מאוד, ואומרת לבעלה, חיים, אני תוכל לקחת לי בזה חמגשית הבית, אני אוכל בבית. הגיע הביתה, אכלה, טרפה. בשולחן התביישה. למה? הצורה התזוזה של הפה. ו... שתבינו, יש בזה סודות גדולים, אני לא אכנס לזה. ספר בעל העיקרים, הזוהר הקדוש, נפש החיים לפנימות התורה. הוא כותב שהרי שאדם אוכל, את מה שהוא אוכל נהיה חלק ממנו. כאילו שום דבר אתה לא מכניס לגוף. אין נכנס לגוף. שום דבר לא נכנס לגוף. רק מה נכנס דרך? הפה. מה נכנס דרך הפה? אכילה ושתייה, זאת אומרת, האדם הוא אדם, כמו שהוא. שום דבר לא נכנס, רק יוצא ממנו. לא נכנס אליו. מה שנכנס אליו הופך להיות חלק ממנו. אז צורת האכילה שלו, אומר נפש החיים ובעל העיקרים, צורת האכילה שלו, היא מראה את החלק שבתוכו. גם הכשרות. כן, אני לא מחזיק, צורת האכילה, הצורה, הסגנון האכילה, פתאום אתה רואה... איך אמרנו מקודם? שגם כשאתה אוכל מול בן אדם, אז הכבוד קצת יורד, כאילו, כבר לא... עכשיו, תכף שאתה יושב מול בן אדם והוא אוכל כזה מנומס, הוא אוכל בצורה מנומסת, האוכל ב... תכף עכשיו אתה אוכל מול בן אדם וכל התחינה פה נשפכת וככה וזה וזה... תכף, הרע עובדי עכשיו יושב איתך חס שלום, אוכל שדב לך, ואוכל ככה שוארמה ככה וזה, והכל עם בנוזל לו. הוא אומר לך, שומע להלכה, אתה תקשיב לו, אתה לא יודע, הוא מבוזר, אבל הרב עובדיה לא יעשה את זה, למה? תלמיד חכם זה לא הדרך שלו, לאכול ככה, יש דרך. עכשיו, יש גם מקומות שרבותינו מביאים, שאיך בוחנים אדם, גם כמו עם הביגוד, בוחנים אותו, איך הוא מסתכל, וכאילו, לא נקרא, זה כרגע, לא נקרא, אבל אנחנו מסכים לגבי האכילה? מסכים לגבי האכילה? צורת אכילה, זאת אומרת, אישה, אני שאומר לאנשים שהם יוצאות השידוך, אני אומר, תקשיבי, גם אם מזמין אוכל, אל תאכלי לידו. כי שתוכלי לידו, הערך שלך ירד מולו. אחרי שתתחתנו, לפני שתחתנו, אז לאט לאט, לאט לאט תפתחי לזה. אחרי שהוא כבר יאהב אותך, גם אם לא יודע איך תאכלי, מרוב שהוא יאהב אותך, לא משנה מה תעשי, הוא יאהב אותך. אבל שתדעי שגם אחרי וגם לפני, מאוד מאוד חשוב. שלא תאכלי מולו, ואם את אוכלת מולו, ממש בעדינות. כי גבר חכם מסתכל על זה. זה נקרא אכילה גסה, או צורת אכילה, ויש לזה הרבה מושגים בתורה. מאוד מאוד חשוב. ממה מתביישת וכמה מכובדת. אם אתה מביא אישה שיש לה כבוד להורים שלה, תזכור. רוב הסיכויים של הכבוד גם להורים שלך. אבל אם אתה מביא אישה שמלכתחילה אין לה כבוד להורים שלה, רוב הסיכויים שגם לא לה כבוד להורים שלך. שנית, תשאל אותה איך תקריא להורים שלי, בשמות שלהם או אמא ואבא. הבן אישך אומר, אם תכנה אותם בשמם, כמו שאתה מכנה אותם אבא ואמא, רוב הסיכויים שתכבד אותם כאבא ואמא. אם תקרא בשמות שלהם, רוב הסיכויים שלא תכבד אותם בתור אבא ואמא. אני שקורא
לחמתי. אני קורא לה אמא. חמי, זכרונו לברכה, הייתי קורא לו אבא. היה לי כבוד אליהם להורים. אבא ואמא לכל דבר. דע לך שהיום גמרא סוטה ממתת, והגמרא קלה תקום בחמותה. היום אתה רואה הרבה הרבה מלחמות של קלה קמה בחמה שלה. של זו אני או אמא שלך. רבותיי, תראה את הכבוד שיש לה. את הכבוד שיש לה להורים שלך. אם הם עוד לא ההורים שלה, זה עוד לא חם וחמה שלה, והיא כבר לא מחבט אותם, תיזהר. זאת היא מחר נחש צפה. זאת היא מחר המלחמות בבית. זאת היא מחר תצטרך לבחור. הם או היא. תיזהר. זאת אומרת, גם בצד השני אישה יכולה להרגיד מחר, אני גם יכולה... כן, הכל... יש גם שיעורים שהם רק לנשים. אבל השיעור הזה במיוחד לכם, הגברים איך בוחרים אישה? ואני חוזר להתחלה ובזה אני מסכם את השיעור. איך בוחרים אישה? אומרת התורה, בדוק, בדוק, איך מתלבשת? כי הלבוש שלה זה הייצוג שלה, וזה מה שהיא מייצגת את עצמה. הלבוש שלה זה מה שהיא מייצגת. מתלבשת צנוע, לא רוצה להסתכלו עליי. מתלבשת חשוף, מתה שיתבוננו בי. מעלה תמונה לאינסטגרם, מתה שיראו אותי. אין לה אינסטגרם, אני לא רוצה שיתבוננו בי. עכשיו תחליט מה אתה רוצה. אתה בן יסלה? בסדר. תעשה לה אינסטגרם עם טיק טוק, מה אני אגיד לך? אתה גבר שאוהב את אשתו? אומרת הגמרא, איך יודעים שגבר אוהב את אשתו? שמקנה לה. אתה יודע, הגבר שרואה את אשתו, אתה מדברת עם כולם חופשי, הוא לא מקנה לה, דה לך. גם הוא כזה מדבר עם כולם. וזה הוא אומר, אתה אכפת, גם אני כזה. אבל גבר שאוהב את אשתו? מקנה לה. עם מי דיברת? מי הביא לך קבלים לאוטו? לא הבנתי. לא, איזה בחור עזר לי. בחור עזר לך. אמך שימך. מי זה הבחור שעזר? לא, מה אתה נדלג? זה השכן. השכן. מה, בחור צעיר? לא יודעת, לא הסתכלתי. מזל. מה זה רגע? תגידי לי מה, ומה, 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 לא יודעת. יש לך מזל. גבר שעכשיו... עכשיו, מה קורה לגבר שאוהב את אשתו? היא אומרת לו, עזר לי פה מישהו בן 90 עם קביים, חולה קורונה, מת עזר לי. טוב כפרה, טוב כפרה. תעזרי לו גם, תעזרי לו גם. אבל אם הוא אוהב אותה, מי עזר לך? צעיר, איפה את? איפה את השם ייקח אותך? איפה את אני בא? אז זה קיצוני, זה בסוף גם יכולה לרצוח את אשתו. אבל הסימן שגבר אוהב אישה שהוא מקנה לה. זה גם יכול לגרום צרות. כן, אבל יש קינה בריאה ויש קינה לא בריאה. כן, יש קינה לא בריאה, יש קינה לא בריאה. יש נשים, השם ירחם, השם ירחם. אתה בא למסעדה, אתה אומר למלצרית, תודה. מה, אני אומר לך, תקשיב, אבא לי, תקשיב. סתם, תקשיב. אתה בא למסעדה, אתה אומר למלצרית במסעדה, תודה רבה על השירות שלך. היה לך שירות מדהים, מדהים. אך! בעיטה עם אשתך ברגל. איזה פצצות. אתה מרגיש רגל עץ. שכחתי את המגנים בבית. עכשיו אתה בא להגיד לה, כאילו, תודה על השירות. עכשיו אתה בא להמשיך להגיד לה, תגיד לך שאני אחזור לפה פעם בגלל השירות שלך, אתה מקבל אח במקום הלא, זה כבר, זה לא קנייה, זה לא קנאה, זה אובססי, זה חולי. אז ודאי שזה שיש קנאה, זה מראה לאהבה, אבל קנאה יתרה, אובססיביות, זה בסוף מביא אותנו לרציחות שקורים פה בארץ חופשי. אז כל דבר צריך מידה מסוימת, צריך מידה, יש מקום לכל, כן, ודאי. בגלל זה אני אומר, רבותיי, אם אתם ראיתם שאשתך מייצגת את מי שהיא על ידי הלבוש שלה, ואם היא מייצגת צניעות, זה שלב ראשון לאישה. שלב שני, לאן אתה אוהבת ללכת? מה המקומות בילוי שאת אוהבת? אני מאוד אוהבת טניס. אין בעיה. אכלת עוד, אה? לא, זה היה בגלל של טניס, כאילו בדיבור אותה. אבל השאלה, אתה יודע מה, אני גם... אני לא רוצה, אתה לפעמים בא לאישה, ואתה אומר לה, כאילו סתם, נגיד שאתה בא לאישה, אתה אומר לה, אתה רוצה לשידוך, כן, אז אתה אומר לה, מה המקום הבילוי שלך? ואז היא אומרת לך, אני מאוד אוהבת קברי צדיקים, מה עוד? נגיד אם אנחנו נלך לכותל, אני ממש אוהבת את הכותל, ואת התפילה שם, וזה. רגע, ואז היא אומרת לך, ונגיד, ומה, אירועים וזה. רק אם זה אירוע ממש כאילו מופרד, כאילו ממש מופרד, שגברים לא הסתכלו עליו ואני אסתכל עליהם כאילו... אבל אני אומר לך, זה באמת היא כזאת. אז תחטוף אותה.
ראית פעם סרט חטופה? זה תהיה, איך קוראים לו? ליאם ניסן, איך קוראים לו? זה את אמא שלה תיקח איתה, מה זה? מה זה דבר הזה? זה כאילו, אתה עליבר אתה לוקח אותה. עכשיו, איך אתה אומר, אתה יוצא מי שישתור בדייט והיא אומרת לך, אני אשמע, אני חולה מסיבות טבע, אני חולה מסיבות טבע. אני כאילו, אני חולה מסיבות טבע. זה אתה נמצא אותה אחרי יומיים, אתה ביער, והיא ביער, עמי ותמי. אוכלים פטריות! הוא אדום, אני יודע. מה, אבל אמיתי, זה לא ככה? אז עובד... ואיך היא מדברת? עכשיו, יש אישה שמדברת לך, מאמי, מה שתגיד כפרה לך, חיים שלי. כאילו, אתה צודק. אני צודק, הנה, עופר לוי ברקע, את צודקת? אתה צודק כפרה. לא אני, אתה צודק כפרה, עליך אתה צודק. אישה, כנועה לך, כנועה לך. עכשיו אתה מתחיל לזריב, מה וזה, מה? חיים שלי, הייתי משהו של רונן שאולה, מה אני אענה לך? אני סוגר את הלשון. למה לשרוף את הבית? כפר עליך אתה צודק, מי אני אסמרת? דע לך, דע מה מגיע לי עונש, תלך. לא, אומר לו, לא כפר, אל תרביצי לעצמך, עד אלייך, בואי אליי, בואי. אבל... איך אתה, איך היא מדברת? אז אחרי שהיא מתלבשת והולכת ומדברת, איך היא אוכלת? יש כי האנשים משתבח שמולד הייתי בבית של חברים בחדרה, היא מכינה לו תפשידים, כל יום הבן אדם משתבח שמו, איש שוק. אני אגיד לכם מי. יש לי חבר, שלמה מחלוף, אשתו נורית. אני הייתי אוכל אצלהם כל יומיים. במיוחד בימי שלישי וחמישי. ראשון, שלישי, חמישי הייתי אוכל אצלהם. והיא שתהיה בריאה, אני לא יודע איך היא אוכלת, למה? גם שהיינו עושים ביחד לבתי מלון וזה, כולם. חברים כמו אחים. זאתי כל יום בישולים. ובחיים אני לא זוכר אותה אוכלת. לא זוכר, אבל מבשלת. אומרת התורה איך אוכלת, דע לך, אם לא ראו את אשתך אוכלת, יש בה כבוד. וגם אם ראו את אוכלת, תמיד שתוכל בצניעות, בצורה של כאילו, ממש, אני אומר לך, תסתכלו על האימהות שלנו. הן היו מתביישות לאכול, אבל לא מתביישות להכיל. הן היו מתביישות לטעום, אבל לא מתביישות שתטעם מהמאכלים. וזה דרך בת ישראל. וכך אומרים וממשיכים, אמא מתביישת וכמה מכובדת. תראה איך היא באה לדבר איתה איזה מישהו, אפילו באה לשים לה קבלים. והיא כזה, תודה רבה לכם, באמת תודה, סליחה שהטרחתי אתכם, או שמה קבלים, והיא כזה, אני מכיר, כן, אני אומר לך, אני מכיר אנשים שעשו אצלי בשיעורים תשובה, אמרו, אני הייתי חולת פלירטוטים, אני בדם עשה לי קבלים, והייתי אומרת לו, וואו, דע לך, אתה מניע ברמה, כאילו, בזכותך, כאילו, באמת, היא אומרת, אני הייתי סתם, הייתי אוהבת את זה, כן, לא צריך, היו לי נשים. שאמרו לי, אני הייתי מסתכלת בעיניים, כאילו הייתי משדרת, כאילו, כן, הייתי, כן, מודה, הייתי אוהבת שמלרדתים איתי. אני הייתי אוהבת להדליק את האנשים. אני לא הייתי מתביישת, והיום שאני מבינה איפה הייתי, אני מתביישת במי שהייתי. ואם אתה רואה אישה שמתביישת, אישה שמצטנעת, אישה שיש לה בושה, בושת פנים, כי מי שיש לו עזות פנים לגיהנום, היא תשים אותך בגיהנום, היא תשרוף אותך ואת הבית שלך. בתור האישה שהיא מכובדת, מכבד את ההורים שלך, מכבד את הגיסים שלה, את הגיסים שלך, מכבד את האחים שלך. אתה רואה שיש לה כבוד, אתה רואה שיש לה מעמד, אתה רואה שהיא, השם שלה יותר טוב מכל שמן, טוב שם משמן טוב. אישה כזו, תחטוף. צנועה, קדושה, טהורה. אומרת לך, אתה רוצה לשמח אותי? בוא כפרה עליך, בוא נעשה באיזה יער. פיקניק ככה, אני ואתה. לא צריך המוני, לא צריך חברים, זוגות. בוא אני ואתה, דע לך, תחטוף אישה כזו. אומרת לך, אני איתך, אני... אתה זה, כאילו, אתה יודע מה זה אישה כזו? לא יכול מכות אליי. מה? לא. זה נראה לי רעיון יותר מדי טום וג'רי. זה רעיון יותר טום וג'רי. זה גדל על פינוקיו. זה גדל על שושואה שואה. איך קראו לו שם? איך קראו לו? מוש השור, יאללה. מוש השור. היום אתה רואים שמוש השור אומר לך, מה זה מוש השור? איך אני מדבר איתי סקינים, ויבקסים, פורטנייטים, מדבר איתי, מה אתה מדבר איתי? אתה רואה אדם בן 35, יושב היום על הנקלדת. הוא אומר לך, איזה מה, אנחנו פעם, איפה גדלנו? רבותיי, איך בוחרים אישה? מקווה שתבחרו אותה ככה. נבחר אותה לפי הלבוש שלה, לפי הליכה שלה, לפי הדיבור שלה, האכילה שלה, הבושה שבה והכבוד שלה. ושיש לך אישה כזאת, יש לך אישה.
ולא אש שורפת. בסדר, גם אם מישהו נפגע, אני מקווה שהוא נפגע בול. אבל באמת, באמת, מי שאוהב ללמוד ולהחכים ולהשכיל ולקבל את האמת ממי שאמרה, גם אם היא קשה, הוא יקבל את השיעור הזה באהבה. היה לי כיף איתכם. היה לי תענוג איתכם. איך היה השיעור? כן? בחורים, מה אתם אומרים? איך היה השיעור? עכשיו הוא אומר לשני, וואלה הוא צודק, אבל בוא לפורום, בוא. בוא נביא אישה, עזב אותך, היא בכלוב מאתמול באמא שלי, בוא. קלעתי עוד רעזה, קלעתי עוד רעזה. מזל שהפורום סגור, יאללה. אני מרחם על הדור הצעיר. אתה מרחם עליהם. הדור שלי, זה העולם אחר לי. עולם אחר, אבא. אבל הדור הצעיר, זה ממרדודת כל הזמן. הוא אומר. ואתנשים. איזה ידעתם? איזה ידעתם? אני מרוקאי. מרוקה, אז אמר לי מישהו באשקלון, יש דר ויש דרבה. אמר לי זה ממש, אומר לי זה ממש, זה דור גמור, אומר לי. אבל אני חושב ש... הם צריכים יותר כוח מה שהיה פעם. אבל אתה, בדיוק, אמת? פעם היה הכל... הכל מובן, הכל כן, ואמרת... בשעה 7, שרון ישראל, עלה שיעור ברוסית שלי מבת ים. ושעה אמרתי למבוגרות שישבו, ישבו מלא מבוגרות. אברהם צילם אותי, ואמרתי, אתה לא היית, ואמרתי, אתם לא הייתם צריכים את מה שאנחנו צריכים היום, לכם זה היה מובן. אתם המבוגרות, זה היה מובן לכם, מה עוזרים לכם בדם, הצניעות, הקדושה. סבתא שלי עד גיל 72 שנפטרה, שמה מטפחת ולא ידעה למה. היא לא הבינה למה, היא אומרת, מטפחת, ככה צריך. זאת סבתא שלי שהיה מגיע, מישהו, היא לא הייתה לוחצת לו יד, למה? אומרת לי, מה פתאום, זה לא בא לי. כאילו, לא הייתה צריכה עכשיו, הלכה, איפה זה כתוב? מי אמר שאסור לגעת? כל אחד נרגן, יאיר לפיד, לא משנה. בקיצור, אז... בקיצור, היום צריך להסביר, אבל ברוך השם, בזכות אנשים כמוך שהזמנתם, הזמנתם פה שיעור לאשדוד, לידי שמת הסבא. אני קודם כל רוצה להודות לכל משפחת... פיש. אני רוצה להודות להורים, לאחים, לחברים, למשפחה, לאוהבים, לאוהבים, ואלה שאוהבים אתכם ואתם אוהבים אותם, על הזמנת השיעור הזה. שבאמת השיעור הזה היה, גם אם ציפיתי שהוא יצא משהו, אני חושב שהוא יצא מעל המצופה מבחינתי. היה לי פה תענוג גדול. אני מקווה לאלה שלפני בחירת אישה יבחרו נכון. ואלה שבחרו, רבותיי, התחייכו, אכלתם אותה. לא, אני מקווה לאלה שבחרו, ישנו את מה שיש בידם למקום הזה. ואם יש לכם את הדבר הזה, זכיתם. היה לי תענוג. היה לי באמת כיף. מי שרוצה כמוכם להמשיך להגדיל תורה ולהדיר ויושב בבית, מי שרוצה כמוכם להמשיך לתת השכלה נכונה לעם ישראל, חוכמה, בינה ודעת, תבונה והרבה הרבה דעת. אמנם מתחיל קצת לכאוב שאתה מבין, אולי אתה קצת מתחיל לכעוס שאתה מתחכם, או שנהיה מחכים יותר נכון. אבל לפחות אתה משנה, הופך להיות בן אדם. אתה מבין איפה טעיתי, איפה צריך לתקן, ואם כבר נאבד לי, או כבר... הפסדתי, כבר הרסתי, איפה אפשר להתחיל, ומהחורבן הזה לקום ולבנות מחדש. וזה מה שעושים השיעורים, לפחות שאני בא אליהם ומכין אותם יום שלם מהבוקר עד הצהריים, עומל עליהם, עובד עליהם קשה בזכות אלה שבאמת עוזרים לי, תומכים בי, תומכים בארגון שלי, תומכים בי באופן פרטי שאני אוכל בבוקר ללמוד את כל זה, ולהוציא את הכי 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 טוב לדור הזה, הדור שפה אבא אמר שאצלם לא כל כך היה צריך את זה. ואנחנו איבדנו את זה. אז אם איבדנו את זה, והדור ההוא יותר טוב, אנחנו צריכים להחזיר את זה. ואיך מחזירים את זה? שמזרימים בחזרה לדם של העם היהודי, במיוחד לחבר'ה הצעירים, את התורה הקדושה של אלוקים. ואני עושה את זה כל ערב בזכות אנשים כמוכם. משפחת פיש, תודה על הזמנת השיעור, תודה על התמיכה, על הסיוע, על הארגון. בזכותכם יש פה גם שלוש USB שקניתם, מי שתרצו להביא לו במתנה זה שלכם. מי שירצה ואין לו, אני ברכב אילן, אני אביא לכם באהבה. אני באמת מודה לכם על זמן השיעור. תודה רבה שבזכותכם, השיעור הזה לא במגירה, אלא מופץ עכשיו מעבר לעשרות פה, לעוד מאות ואלפים, ועשרות אלפים בבית, עם מלא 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 תוכן, בשביל באמת לבחור אישה טובה, ובאמת להיות אישה טובה לבעל בחיים. אז מי שרוצה להזמין שיעורי תורה 052-977-1033 או 054-5566-028 או לארגון 050-6322-263. קהל קדוש אשדוד, כל השיעור הזה להצלחת כולנו ולכל עם ישראל ולעילוי נשמת
רוז'ה חליפה. בן רן רינה. נשמתו גן עדן, בזכות השיעור שבאמת היה גן עדן לעולם הזה. כן, אבל. עדן, עדן פיש, זיווג. זיווג הגון לאחות היקרה, עדן פיש, בת? עדן בת מרים. הקדוש ברוך הוא ייתן לה חיים גן עדן, בזכות שתהיה כמו מרים. וייתן לה בעזרת השם גבר טוב, שייתן לה לבכות כל לילה, מתוך עושר ושמחה ולא מתוך צער, אמן ואמן. אמן, אמן, אמן. קהל קדוש, היה לי כיף איתכם, אשדוד. איזה קהל, השתבח שמו לעד, יא רבק, רבי חנניה בן הקשיא מרצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך יקבע להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.